הנה עוד שיר, אפשר לקרוא לו מכתם. דיברו על זה עם יהודה עמיחי, הוא משורר לאומי, הוא משורר הפרטי שלנו. הנה משהו לאומי בהומור שהוא כתב. שם השיר זה מרגל. לפני הרבה שנים נשלחתי לרגל את הארץ מעבר לגיל 30. נשארתי בה ולא חזרתי אל שולחיי, שלא אצטרך לספר להם על הארץ הזאת ולא אצטרך לשקר. מרגל של יהודה עמיחי. שלום לפרופסור אביגדור שינן. שלום רב. דיקן הסטודנטים באוניברסיטה העברית בירושלים. אכן כך. ושלום לאורן, סטודנט למשפטים. שלום. מה גילית, אורן, בסוף השבוע? זה לא בסוף השבוע, זה היה כבר, אני חושב, משהו כמו חודשיים, שהאוניברסיטה מפעילה תוכנה שחוסמת גישה לאתרים שאמורים להיות רק אתרים פורנוגרפיים, אבל בפועל החסימה היא גם לאתרים שעוסקים בכל מה שקשור להומואים ולסביות, כולל אתרי חדשות, תרבות, מחקר, שאין בהם שום דבר פורנוגרפי. רגע, שנייה אחת. אתה סטודנט באוניברסיטה העברית, משתמש במחשבים שלה, ואתה אומר שמישהו שיגר תוכנת מחיקה אל המחשבים של האוניברסיטה העברית כדי למנוע ממך גישה לכל מיני אתרים שאתה מעוניין בהם. נכון. ומדובר גם בפגיעה בחופש המחקר האקדמי. יש סטודנטים שרוצים לבצע עבודות מחקר בנושאים הומו-לסביים, והדבר נמנע מהם. גם סטודנטים סטרייטים שנגיד רוצים לבצע מחקר על הקשר בין פורנוגרפיה לאלימות. אסור להם לגלוש באתרי פורנוגרפיה לצורך זה. הסטודנטים הם לא ילדים קטנים שצריך למנוע מהם לראות דברים כאלה ואחרים. כשאתה נוקש על המקש כדי להיכנס לאתר, מה אתה מקבל? אני למשל מכניס מילה כמו הומו למנוע חיפוש של וואלה, של נאנה, של IOL, לא משנה, אז מיד אני רואה מין עיניים מתגלגלות כאלה שאמורות כנראה לרמוז לי שאני עשיתי משהו שהוא לא בסדר. נו, מה שנקרא. נכון. ואז מה? וזהו, אני פשוט לא מסוגל לגלוש לאתרים מהסוג הזה. בהתחלה חשבת בטח שזו איזושהי תקלה במחשב אחד, אבל מן הסתם דיברת, אם אתה אומר כבר שזה עניין של שבועות רבים, דיברת עם אחדים מעמיתיך, כולם נתקלים באותה בעיה. כן, אני ועוד 3 סטודנטים, מתא הסטודנטים ההומו-לסבי של האוניברסיטה, נפגשנו כבר עם אביגדור שניאון, והוא הודע בפנינו שאכן התוכנה הזאת היא לא תוכנה מושלמת, והאוניברסיטה הייתה מעדיפה להשתמש בתוכנה שמוצאת באופן יותר כירורגי את האתרים הפורנוגרפיים וחוסמת רק אותם. אוקיי, בוא ניתן לו לדבר. אגב, זה שנון או שינן, פרופסור אביגדור? כן. שינן. אז שוב שלום לך פרופסור שינן, כבר אמרתי אתה דיקן הסטודנטים באוניברסיטה העברית בירושלים. קודם כל לגבי העובדות, הוא צודק? צודק לחלוטין בצורה מאוד מדויקת. כלומר, אתם נתתם הוראה לסגור את האתרים האלה? לא, נתנו הוראה להשתמש בתוכנה שסוגרת אתרים פורנוגרפיים. לצערנו היא גם פוגעת בכמה אתרים שאינם פורנוגרפיים, ואנחנו מחפשים דרך לפתור את זה כדי שהסטודנטים שזקוקים להם לא ינזקו. כמה אתרים פורנוגרפיים חסמת על ידי אותה תוכנת מחיקה? אין לי צל של מושג, ודאי מאות אלפים. מאות אלפים של אתרים? פורנוגרפיה, כן, הרשת מלאה בה, ואנחנו לא יכולים במעט המחשבים לעשות בהם שימוש שלא לצורכי מחקר והוראה. משחקים, צ'אטים למיניהם, מסחר אלקטרוני, פורנוגרפיה, ולכן סגרנו. ומי שנפגע, אנחנו מחפשים כל דרך כדי להקל עליו שלא ייפגע. אתם אגב לא סגרתם את הצ'אטינג ואת המשחקים ואת כל אתרי המסחר, אתם סגרתם רק את האתרים הפורנוגרפיים. הכוונה לסגור את כל אלה שמנית ברגע זה. איך בדיוק אתם מתכוונים לסגור את כל יתר האתרים? אם תימצא התוכנה האפשרית, נסגור. אנחנו רוצים שהמחשבים ישמשו להוראה או מחקר. ולכן תלמיד שעוסק בשאלות שמעניינות את הקהילה ההומו-לסבית, למשל, יפתחו לו את כל האתרים שזקוק להם. כלומר, מה שאתה אומר, פרופסור שינן, זה שאכן הייתה הוראה מגבוה, תכף נדבר מי קיבל אותה, לסגור אתרים שאתה מגדיר פורנוגרפיים. בטעות אותה תוכנת מחיקה או תוכנת סגירה פגעה גם באתרים שאתה רואה בהם אתרי מחקר לגיטימיים לגמרי, כמו אתרים של הומואים ולסביות. לא בטעות, סליחה, התוכנה לא מספיק רגישה, זו היחידה שיש לנו ברגע זה. אם נמצא תוכנה יותר רגישה, אין פה שום טעות, התוכנה פשוט לא מצליחה להבדיל בין סוגים שונים של הופעת מילים אלו או אחרות, היא סוגרת סגירה טוטלית מדי. כלומר, אם אני לוחץ ורושם הומו, באופן אוטומטי, התוכנה הזו שאתם משתמשים בה לא מאפשרת גישה, משום שהיא קושרת את ההומו עם הפורנוגרפיה. אני לא חושב, משום שהומו ספיאנס למשל לא שייך לנושא הזה. היא לא קושרת שום דבר. יש לה רשימה של מילים בתדירות מסוימת. אני לא מצוי בצד הטכני, ולא המילה הומו לבדה, ודאי לא תסגור. היא סוגרת, ועוד איך שהיא סוגרת. אם תכניס למנוע חיפוש את המילה הומו, אתה מיד תראה את העיניים המתגלגלות. כשם שגם לא יעלה לדעת שסגור מילה כמו ברסט למשל,
לחוקר שעושה בחקר סרטן השד וכולי. זה באמת מאוד מעניין, אם אפשר לבצע עכשיו מחקרים בנושא סרטן השד. אנחנו לא מתכוונים לסגור שום אתר שהוא משרת את ציבור הסטודנטים, אבל לא אתר שאינו מקדם את המחקר וההוראה, הוא בוודאי לא פיור פורנוגרפי. תגיד, מי קיבל את ההוראה? זו החלטה פשוטה של רשות המחשוב של האוניברסיטה שצריכה למצוא דרך לצמצם את התעבורה, את התעבורה על המחשבים ואת העומס שעליהם. אין לנו 15,000 מחשבים, יש לנו 400 מחשבים, יש לנו 15,000 סטודנטים. אגב, בתוך הסקרנות שלי, רוב הכניסות באמת למחשבים באוניברסיטה זה כניסות לצ'אטים כאלה, סוג של צ'אטים רכילותיים ופורנוגרפיים? לא, הייתי אומר שזו השמצה, לא רוב. אבל יש מספר מספיק של קבוצה מוגדרת של אתרים שנכנסים אליהם, אשר החסימה אליהם תקל מאוד על התעבורה ברשת. אורן, אתה רוצה להעיר משהו? אני הסתובבתי והשתמשתי במחשבים לפני שהפעילו את התוכנה הזאת, ואני לא ראיתי אנשים שגולשים באתרי סקס. בסך הכל מדובר בשטח פתוח, ולאנשים יש איזשהו מינימום של בושה. ודווקא בחדרי המרצים, פרופסור שנן אמר לנו שלא מתבצעת חסימה כזאת. כלומר, בחדרי המרצים, ששם אף אחד לא רואה לאן המרצה גולש, הוא יכול להמשיך לגלוש לכל מקום. אבל הסטודנטים שעובדים במחשבים בשטח פתוח, וממילא יש להם איזשהו מינימום של בושה, הם לא יגלשו לאתרי סקס באופן פומבי, אותם כן חוסמים. פרופסור שנן, אתה רוצה להגיב על זה? שאתם עושים הפרדה בין מרצים לבין סטודנטים? זה משעשע. מה עושה מרצה בחדר שלו אני לא בודק, בדיוק כמו שלא בודק מה עושה כל סטודנט במחשב הפרטי שלו. פה מדובר במחשבים שהאוניברסיטה מעמידה מרצונה הטוב לרשות התלמידים להוראה ולמחקר. בזכותה להחליט מהם הפרמטרים כדי שנוכל לתת שירות טוב ל15,000 סטודנטים. כן, אבל גם המחשב בחדרו של המרצה הוא מחשב שניתן כתוצאה מהרצון הטוב של הנהלת האוניברסיטה. זה לא מחשב פרטי של המרצה. מחשב פרטי של המרצה בחדרים. אוקיי. מחשב פרטי, רק הרשת של האוניברסיטה. ואנחנו מחפשים דרכים להקל על הסטודנטים שמרגישים נפגעים. וחזרתי ואמרתי להם, הבו לנו תוכנה אחרת, נשתמש בה. תנו לנו רשימה של כל האתרים, נפתח אותם בלי לבדוק אותם. רק תנו את הרשימה. הם משום מה מעדיפים לעשות מלחמה. אבל אנחנו נתנו לכם רשימה, ואתם אמנם פתחתם את האתרים שביקשנו למשך שבועיים, ואחר כך שוב סגרתם אותם. זו הייתה ודאי תקלה, אני יודע. זו ודאי תקלה פה. אתה גם אמרת לנו את זה לפני שבוע וחצי שזו הייתה תקלה. מה קרה בשבוע וחצי האחרון? שבוע וחצי זה זמן מאוד קצר בחיים האוניברסיטאיים. זו תקלה והיא תיפטר. לא יעלה לדעת שיסגרו אתרים שאתם מבקשים, ואם זה נסגר, יש פה תקלה שנבדוק מדוע אירעה. אבל אני חושב שזה רק פתרון חלקי לתת לכם רשימה של אתרים. יש עשרות אלפים של אתרים ברחבי העולם שעוסקים בנושאים הומו-לסביים. האופציה האחרת היא לפתוח את הרשת כולה, והיא בלתי אפשרית. יש פה עניין של שתי אופציות, צריך להחליט מה מהן פחות פוגעת ברוב הציבור. אורן, אני רוצה לשאול אותך, לעומת זכות הציבור לדעת וכל הדברים האלה, מקובלת עליך העמדה של האוניברסיטה שהמחשב שלה, שהיא מספקת לך, היא מוכנה להעמיד אותו לך רק לצורך מחקר ולא לצורך צ'אטים או נגיד הסתכלות בתמונות פורנוגרפיות? העיקרון הזה מקובל עליך? בהחלט. אבל אני חושב שצריך למנוע מצב של אפליה. אוקיי, מה שלא מקובל עליך זה ההכללה של אתרים הומו-לסביים בתוך הקריטריה הזאת של פורנוגרפיה. בדיוק. טוב. אני חושב שאנחנו מיצינו את העניין הזה, ואנחנו נשמח לעקוב אחרי הניסיונות שלכם, פרופסור שנן, להשיג תוכנה יותר משוכללת שתאפשר שחרור של האתרים ההומו-לסביים. אכן כך. שלום ותודה רבה לשניכם. שלום לך. תודה, שלום.